היום אני רוצה לדבר על משהו שהייתי אמור לדבר הרבה זמן קודם, אבל גם אני לומד דברים חדשים כל הזמן. והרב סעדיה גאון היה אומר שבכל יום אדם צריך לחזור בתשובה. על מה? על זה שלא הכיר את הקדוש ברוך הוא אתמול כמו שהוא מכיר אותו היום. אז אני רוצה לחזור בתשובה לפניכם על זה שלא הכרתי את הקדוש ברוך הוא שבוע שעבר כמו שאני מכיר אותו היום. אני רוצה לשתף אתכם במה אני מכיר אותו יותר היום. כולנו יודעים שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם ב6 ימים, וביום השביעי שבת ויהי נפש. ומאז הקדוש ברוך הוא ברא את העולם כולו וממשיך להנהיג אותו בדרך מסוימת בכל רגע ורגע. כולנו מבינים את זה, כולנו יודעים את זה. כשבורא מייצר משהו, הוא מייצר אותו בשביל מטרה. הקדוש ברוך הוא השתבח והתעלה שמו, ברא את העולם והוא מנהיג אותו בכל רגע ורגע. אני רוצה היום להבין מה פירוש המילים אין עוד מלבדו. כשאנחנו אומרים בתפילה וידעת היום והשבותי אל לבביך, כי השם הוא האלוהים, בשמיים ממעל ועל הארץ, מתחת אין עוד. קצת להתעמק במילים האלה אין עוד מלבדו, וכתוצאה מכך אנחנו נבין מי הוא מאמין. האם אתה יהודי יקר יכול להגיד על עצמך שאתה מאמין? אומר הזוהר הקדוש, כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא ברא את העולם וכל מה שיקרה בו עד סוף עד סוף קיום העולם. דהיינו, כל מה שקורה פה היום נגזר ב6 ימי בראשית. כל מה שאתה רואה עכשיו בעיניים שלך נגזר ב6 ימי בראשית. כל מה שאכלתם לארוחת ערב, אתם חושבים שאתם החלטתם מה לאכול לארוחת ערב. זה רק נדמה לכם שרצית ביצה עם עגבנייה ושקשוקה ויצא לך ארוחת ערב. לא. ארוחת ערב שלנו נקבעה, רבותיי היקרים, ב6 ימי בראשית. הקדוש ברוך הוא השתבח והתעלה שמו, הוא המנהיג היחיד, הבלעדי, והוא המחליט על החיים שלנו בכל רגע ורגע. לא רק מחליט שהשמש תצא, ולא רק מחליט שירד גשם, שכדור הארץ לא ייפול, הוא גם מחליט על כל פרט ופרט בחיים שלנו. זאת אומרת, אף אדם בעולם לא יכול להיענש או לקבל איזושהי טובה בחיים שלו בלי שהקדוש ברוך הוא יחליט על זה. הרי הדבר הוא מאוד הגיוני שיציר כפיו של הקדוש ברוך הוא, אתה לא יכול להעניש אותו בלי רשות מהבוס הגדול. זאת אומרת שאם קיבלת צעקה היום מאיזה מישהו על הכביש, זה לא בא במקרה. זה לא בא במקרה. כי אם חס ושלום אתה חושב שזה מקרה, אתה כופר בהנהגת הבורא יתברך את העולם. מה נראה לך? שאתה יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא ייתן לכל מי שרוצה לפגוע בך? זה לא עובד ככה. אם מישהו פגע בך, הוא קיבל רשות מפורשת מבורא עולם, ולא רק קיבל רשות מפורשת מבורא עולם, אלא בנוסף, הקדוש ברוך הוא הסית אותו לעשות לך את אותו דבר. זאת אומרת, אם עכשיו באת הביתה, וכל הבית היה מבולגן, כי הילדים החליטו לעשות בלגן, זה לא במקרה שהילדים עשו בלגן. זה הייתה ישיבה בבית דין של מעלה, והחליטו יהודה המתוק, אתה מגיע לך היום בלגן בבית. אחרי שהיה פסק דין שהקדוש ברוך הוא נתן עליו חותמת, התחילו להתרוצץ הילדים ועשו בלגן ליהודה בבית. אם יהודה נכנס לבית ומתעצבן על הילדים, זה אומר או שהוא פשוט לא יודע שזה הקדוש ברוך הוא שם את החותמת על הדבר הזה,
והוא מתעצבן על הילדים, או, יותר גרוע, שהוא יודע שזה הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו חתם, והוא כועס על הקדוש ברוך הוא, למה עשית לי בלגן בבית? שניהם לא טובים. אם שכחת את הקדוש ברוך הוא זה גרוע מאוד, ואם אתה כועס על הקדוש ברוך הוא זה עוד יותר גרוע. הבלגן שהיה לך בבית היום יודלה, הבלגן הזה מששת ימי בראשית נגזר שאתה תיוולד ביום כך וכך, ותתחתן ביום כך וכך, עם אישה שנראית כך וכך, עם ווליום כזה בדיוק, עם ילדים בצבע אור כך וכך, בגובה כך וכך, שבתאריך כך וכך יעשו לך בלגן בבית בכך וכך. אם אתה חושב שבמקרה קרה לך את הבלגן הזה, אולי בגלל שלא חינכת אותה מספיק, אולי בגלל שחלילה האישה לא חינכה אותה מספיק, אולי בגלל שבמקרה יש לך ילדים עצבניים, אתה לא נקרא יהודי מאמין. אתה משהו אחר. אתה בכלל לא מבין מי זה י' ק' ו' ק'. בשם י' ק' ו' ק' הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, והקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם בכל רגע ורגע, בהנהגה, בהשגחה פרטית, רבותיי היקרים. השגחה פרטית. קיבלת משכורת החודש, 10,000 שקלים, ואתה חושב שהלכת לעבודה ובגלל זה קיבלת 10,000 שקלים. אז תדעו לכם יהודים יקרים, שכשנולדנו, הגענו לעולם, הקדוש ברוך הוא גזר שבחודש אדר, בשנת תשע"ו, אתה תקבל 10,000 שקל באותו חודש. אתה יכול לא לעשות כלום, אתה יכול לעשות הכל, אתה יכול לעשות רק דברים לא טובים, אתה יכול לעשות דברים טובים. 10,000 שקל האלה לא נקבעו במקום עבודתך, הם נקבעו בבית דין של מעלה, שמלך מלכי המלכים בכבודו ובעצמו החליט לתת לך 10,000 שקלים. אתה לא יכול להוריד מ10,000 שקלים במאומה, ואתה לא יכול להוסיף על 10,000 שקלים במאומה. אף אחד בעולם לא יכול לשנות מגזרת הבורא יתברך. מה שהקדוש ברוך הוא אומר, זה מה שיהיה. על זה אומרת המשנה באבות, הכל צפוי, הכל צפוי, הכל צפוי, והרשות נתונה. רבותיי יקרים, מה שיקרה איתנו מחר בבוקר, כבר רשום למעלה בבית דין של מעלה. ולא רק שזה רשום בבית דין של מעלה מה יקרה איתנו מחר בבוקר, אנחנו לא יכולים לשנות את זה במאומה, רק על ידי דבר אחד. תשובה, תפילה וצדקה, מעבירים את רוע הגזרה. אני רוצה שתבינו נקודה מאוד חשובה. אם מישהו לקח חס ושלום כסף מיהודי אחר, אין מקרה בעולם חס ושלום להגיד שבן אדם יכול להינזק בלי רשותו של הבורא יתברך. הרי זה בדיוק מה שטען איוב. איוב, הילדים שלו מתו, נפלו עליהם הקירות. גנבו לו את הצאן, גנבו לו את הגמלים. הוא שאל את הקדוש ברוך הוא, מה זה היה בלי כוונה? לא שמת לב אליי? נרדמת בשמירה חס ושלום? והקדוש ברוך הוא נתן לו הסבר מפורט מאוד שהקדוש ברוך הוא לעולם לא נרדם בשמירה. אין מצב בחיים, יהודים יקרים, שחס ושלום יהודי עלי אדמות, יהודי וגוי, זה לא משנה, יקבל עונש או מתנה בלי שבורא עולם בכבודו ובעצמו ישב בבית דין של מעלה וידון את האדם אם מגיע לו או לא מגיע לו, ואחרי שיוצא פסק דין שמגיע לאדם חלילה עונש או מתנה, הקדוש ברוך הוא בודק מה העונש הכי טוב שאני יכול להביא לאותו אדם. לא רק שהקדוש ברוך הוא מעניש, ורק הוא מעניש, אלא הוא בוחר את העונש הטוב ביותר לאדם, שיהיה הנוח ביותר לאדם לקבל אותו, שהבן אדם יוכל להמשיך לחיות עם העונש הזה חלילה ולא יגמור את החיים שלו בגלל העונש הזה. זאת אומרת, אדם שהיה יכול לקבל כאבי ראש למשך שעתיים, הקדוש ברוך הוא ראה והמתיק לו את הדין כי הוא אל ערך אפיים ורב חסד ואמת, והחליט להמיר לו את העונש הזה
בילדים שיעשו לו בלגן בבית. וכשהיהודי מגיע הביתה, במקום להרים עיניים לקדוש ברוך הוא ולהגיד לו, ריבונו של עולם, להשתחוות לפניו ולהגיד לו, אני מודה לך שהמתקת לי את העונש בבלגן בבית, ולא חס ושלום בדברים אחרים, במקום שהוא יגיד תודה רבה לקדוש ברוך הוא מתחיל לצעוק על הילדים. האם זה יהודי מאמין? התשובה היא לא. בשיעור הזה אני רוצה לחדד את הנקודה גם לכם ובמיוחד לי. מי הוא יהודי מאמין? אם מישהו צעק עליך, יהודי יקר, אם מישהו הרים עליך את הכל, אם חמתך עשתה לך קצת בעיות, או גיסתך ריחלה עלייך מעט, תדעי לך, אישה יקרה, שאין להם שום קשר לעונש שקיבלת. את קיבלת עונש, את שמעת את הסיפור הזה שדיברו עלייך, בגלל שבורא עולם בכבודו ובעצמו החליט שמגיע לך את העונש הזה, וזה העונש הכי טוב בעולם בשבילך. תרימי עיניים לקדוש ברוך הוא ותגידי לו, בורא עולם, אני מקבלת את הגזרה שלך באהבה, אני לא מפקפקת לרגע על מה שגזרת עליי. ולא רק זה, אני מודה לך על מה שנתת לי. אדם שכועס על משהו שקרה לו בחיים, אדם שמתעצב על משהו שקרה לו בחיים, הדבר נובע מנקודה מאוד פשוטה בחיים שלו, חוסר אמונה מובהק. כי אם היית יודע, יהודי יקר, שלפני שקיבלת את הדבר הזה, הבורא עולם בכבודו ובעצמו ישב וחיפש את הדבר הטוב ביותר בעבורך, שהעונש יהיה ראוי בשבילך, שהעונש הזה יהיה לך לתועלת, ורק אחרי זה לך הביא לך את העונש. תגיד תודה רבה, תתחיל לרקוד ולשמוח, כמו שדוד המלך, מזמור לדוד בברכו מבני אבשלום בנו. שואלת הגמרא, מזמור לדוד בברכו מפני אבשלום בנו, היה צריך להיות קינה לדוד בברכו מפני אבשלום בנו. אבשלום רודף אותך להרוג אותך, אתה אומר מזמור לדוד? תגיד קינה לדוד. אומרת הגמרא, דוד המלך ידע שמגיע לו עונש על העוון של בת שבע. הוא ידע שהקדוש ברוך הוא עומד להעניש אותו, הוא רק לא ידע מי ירדוף אותו. הוא חשב שירדוף אותו אחד מהעבדים הגויים, אחד מהשונאים הגדולים שלו. כשראה דוד המלך שהבן שלו רודף אחריו, אמר מזמור לדוד בברכו מפני אבשלום. תודה רבה לך ריבונו של עולם, שהעונש שלי מסתכם בזה שהבן שלי רודף אחריי ולא מישהו אחר. כי אם יכול להיות שמישהו ירחם עליי בעולם, זה הבן שלי. רבותיי היקרים, הגמרא במסכת ראש השנה אומרת, ביום יום הדין ספרי חיים וספרי מתים לפניך נפתחים. בראש השנה נגזר, מבריאת העולם נגזר על האדם מה יקרה איתו ומה יחיה איתו. בראש השנה פותחים לו את הספרים ורואים אם הוא עשה דברים טובים לשנות את גזר דינו. בודקים את המעשים הטובים שלו, בודקים את המעשים הרעים שלו וחותמים את דינו ביום הכיפורים. בחתימה של יום הכיפורים, אחים יקרים, נחתם כל מה שיקרה איתנו במהלך השנה. נחתם אם יהיה לך כאבי גב יומיים שלושה, זה לא קשור למזרון שישנת. גם אם היית יושן על הפרדייז, במזרון של נאסא עם קפיצים דינמיים ואווירודינמיים, הגב שלך היה כואב. למה הגב שלך היה כואב? כי בראש השנה הקדוש ברוך הוא חתם שיהיה לך יומיים כאבי גב. אם אתה מאשים את הילד שישן איתך במיטה וסיבב לך את הגב, אתה פשוט לא מבין שהכאבי גב האלה, גם אם היית בחלל החיצון, הכאבי גב היו רודפים אחריך. אתה לא יכול לברוח מגזרת הבורא יתברך. אם שמעת שמישהו מדבר עליך לשון הרע, נגזר עליך בראש השנה שמישהו ידבר עליך לשון הרע. אם אתה שונא את אותו אדם, אתה פשוט לא מבין שזה לא קשור לבן אדם. אם הוא לא היה מדבר עליך לשון הרע, אתה היית מקבל את זה בצורה אחרת. את הכאב, את הצער, אתה היית מקבל. אם אתה כועס על האדם, זה אתה דומה לאותו אדם שמקבל, השליח מגיע לו מכתב, מביא לו מכתב מבית משפט, ואומר לו, הרי אתה מוזמן למשפט, והוא נותן מכות לשליח. שואל אותו השליח, מה אתה רוצה מהחיים שלי? אני סך הכל עובד בשליחויות.
אני לא תבעתי אותך לדין, אני לא גרמתי לזה שיהיה לך את העוגמת נפש הזאת, אני סך הכל שליח שמביא לך את הבשורה, את ההודעה של אותו אדם שהחליט להעמיד אותך לדין. אם אתה כועס על אשתך יהודי יקר וחושב שאשתך עושה לך צרות, אתה פשוט כועס על האדם הלא נכון יהודי יקר. במקום שתרים עיניים לקדוש ברוך הוא, תגיד לו ריבונו של עולם, שלחת לי צעקות היום מאשתי, למה שלחת לי את הצעקות האלה? אני אתקן את המעשים כדי שזה לא יקרה יותר, במקום זה אתה כועס על הצד השני. אישה שהילדים שלה לא נכנסו להתקלח בשעה 7 כמו שהיא ביקשה, והיא צועקת עליהם, תדעי לך, הצעקות האלה נובעות מחוסר הכרה בבורא עולם. בראש השנה נגזר שהילדים שלך לא ייכנסו ב7, גם אם היית מביאה את צבא ארצות הברית. להכניס את הילדים שלך למקלחת, ב7 היום הם לא היו מתקלחים. לא יעזור כלום, את כועסת לשווא. זה לא קשור לילדים שלך בכלל. הקדוש ברוך הוא החליט שב7 הם לא ייכנסו להתקלח, הוא מסית אותם על מנת להעניש אותך. במקום שאת תסתכלי על הילדים, תסתכלי על המעניש. ברגע שתפני למעניש, הבעיה תיפטר. רבותיי היקרים, אותו דבר לגבי כסף, אותו דבר לגבי בריאות, אותו דבר לגבי ילדים, אותו דבר לגבי חברה, אותו דבר לגבי כל דבר שקורה לך בחיים. כעס שווה כפירה בבורא עולם. ואני נותן קו זכות שזה רק כפירה ולא כעס על בורא עולם, שזה הרבה יותר גרוע. אין אדם נוקף אצבעו מלמטה, אלא אם כן גזרו עליו מלמעלה. יהודי שגזל לך כסף, תקשיבו טוב מה שאני אומר לכם רבותיי היקרים. אני מתאר לעצמי שכל אחד ואחד מכם פעם עבדו עליו בחיים. אם זה במוסך, אם זה בחנות, אם זה במכולת, אם זה במקומות אחרים. עבדו עליו בחיים. היהודי הצדיק הזה הולך עם זה בלב חודש, חודשיים וכועס, איך הוא עבד עליי? איך הוא לקח לי את הכסף? חודשיים שלמים של כפירה בבורא עולם. תקשיבו טוב מה שאני אגיד לכם בשם הגאון מווילנה, שזה יסדר לכם את החיים. רבותיי היקרים, אני מציע לכם חיים בלי כעס. חיים של שלווה. חיים של נחת ואושר. של שמחה תמידית כל הזמן. אומרת הגמרא במסכת יומא, בית המקדש הראשון חרב בגלל 3 עבירות. גילוי עריות, עבודה זרה ושפיכות דמים. הוא נבנה אחרי 70 שנה. בית המקדש השני חרב בגלל שנאת חינם. אומרת הגמרא ביומא דף ט עמוד ב', בבית המקדש השני לא היה גילוי עריות, לא הייתה שפיכות דמים ולא הייתה עבודה זרה. אדרבה, הם למדו תורה, אבל הייתה שנאת חינם. בבית הראשון הם עברו על כל העבירות החמורות ביותר בתורה, אבל אומרת הגמרא, היה להם ביטחון בקדוש ברוך הוא. את האמונה הם לא איבדו. אדם שקם בבוקר ויש לו אמונה בבורא עולם, הוא יודע שהקדוש ברוך הוא המנהיג שלו, ועובר עבירה חס ושלום, זה בגלל שבאותו רגע הייתה לו נפילה, אבל אחרי הנפילה הוא יחזור לאמונה השלמה שלו. בית המקדש השני נחרב בגלל שנאת חינם. שנאת חינם רבותיי היקרים, אומרת הגמרא, מי היה יותר טוב, בית ראשון או בית שני? אומרת הגמרא, תנו עיניכם בבירה. תראה שבית המקדש הראשון נבנה אחרי 70 שנה, ובית המקדש השני כמעט 2000 שנה לא נבנה. שואל הגאון מווילנה, אחים יקרים, האם יכול להיות ששנאת חינם יותר גרועה מ3 עבירות חמורות שבתורה? איך אפשר להבין את זה? מסביר הגאון מווילנה הסבר כל כך אמיתי ונכון. תקשיבו טוב רבותיי היקרים. מה זה שנאת חינם? אתה הולך לישון בלילה וחושב על השכן שלך, איך שהוא עשה לך רעש כל היום וקדח לך, ואתה שונא אותו על זה, ואתה נזכר שהשכן הזה גם כל הזמן לא משלם ועד בית.
אתה הולך לישון בלילה, שונא אותו. אתה קם בבוקר, שונא אותו. אתה בצהריים לאחר מכן עדיין שונא אותו. וגם בלילה וגם שבוע וגם חודש וגם חודשיים וגם שנה אתה שונא את הבן אדם. אומר הגאון מווילנה, מהרגע הראשון ששנאת את הבן אדם הזה, עד עכשיו אתה בכפירה מתמשכת במלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. אדם שעבר על גילוי עריות, הייתה לו כפירה רגעית, הייתה לו נפילה, אבל הוא חוזר לבורא עולם לאחר מכן. אדם ששונא את החבר שלו, זאת אומרת שמאז שהוא קדח לך, ועד היום עדיין לא השכלת להבין שאת הקדיחות ששמעת באותו יום, נגזר עליך בראש השנה, בורא עולם החליט שאתה תשמע קידוחים היום, ואם השכן לא היה קודח, אז מישהו אחר היה קודח. את הרעש הזה אתה היית אמור לשמוע. זה לא קשור לשכן. אם אתה כועס על השכן, זה סימן שאתה לא מבין שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. אומר הגאון מווילנה, שנאת חינם זו כפירה מתמשכת. יהודי יקר, אם אתה שונא מישהו בלב שלך, אם את כועסת על גיסתך בגלל שהיא פגעה בך, את כועסת על אמא, על אבא, על דודה, על שכנים, על מישהו, תדעי לך שמהרגע שהשנאה נכנסה לך ללב, ועד הרגע הזה, אם עדיין לא מחקת אותה, השנאה הזו נובעת מחוסר הכרה ברור, שאת לא יודעת שהקדוש ברוך הוא המנהיג הבלעדי של החיים שלך. אין מנהיג אחר בחיים שלנו, רק בורא עולם. אין מישהו שיכול לפגוע בך, יהודי יקר, אתה בן של מלך. מי יכול לגוע בשערה אחת משערות ראשך? אם לא שהקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו מסית אותו כדי לפגוע בך. תסתכל איך שבורא עולם מדבר איתך. תסתכל איך שהקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו הוא זה שנותן לך את אותה מכה. אתה כועס על המקל? אתה כועס על המשליח? השנאת חינם, אומר הגאון מווילנה, נובעת ממשהו הרבה יותר עמוק. היא נובעת מחוסר הבנה של מי מנהיג את העולם. כשאנחנו אומרים אין עוד בלבדו, יכול להיות שמישהו ייתן לך כסף בלי שהקדוש ברוך הוא יגזור שהוא ייתן לך כסף? לעולם לא יכול להיות. אם כואב לך, רבותיי היקרים, בן אדם עכשיו שהולך לרופא, הוא צריך לדעת. אתה הולך לרופא כי הקדוש ברוך הוא נתן לך רשות לרפות. אבל חס ושלום להאמין שיש בידו של רופא לרפות. מי שחושב שהרופא יכול לקדם את הרפואה קודם גזירתו של הבורא יתברך, מחילה מכבודכם, הבן אדם הזה הוא כופר. נראה לך שהקדוש ברוך הוא מביא מחלה על בן אדם ויכולה להיעלם לפני שהקדוש ברוך הוא גזר שהיא תיעלם? אין מקרה בעולם. אנחנו עוד מעט נקרא, רבותיי היקרים, מחות תמחה את זכר עמלק מתחת השמיים לא תשכח. המצווה היחידה שכתוב עליה לא תשכח. כשאתם תשמעו את הפרשת זכור, תדעו לכם אחים יקרים, עמלק זה לא אנשים חיצוניים. אנחנו לא יודעים מי זה עמלק. למה התורה מצווה אותי זכור, תזכור את מחיית עמלק? את מי אני אמחה היום? רבותיי היקרים, עמלק נמצא בתוך כל אחד ואחד מאיתנו. העמלק שאומר לך שבמקרה הנהג הזה חתך אותך על הכביש ואתה כועס עליו, תדע לך, את זה בורא עולם ביקש ממך. תמחה את זכר עמלק מתחת השמיים, לא תשכח. אתה כועס על אשתך, תמחה את זכר עמלק מתחת השמיים, לא תשכח. אם אתה חושב שאשתך אמרה לך מילה פוגעת, תמחה את זכר עמלק. זה לא במקרה היא אמרה לך מילה פוגעת. זה הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו גזר שהיום אתה תשמע מילה פוגעת. ואם אשתך הייתה מתעלה על עצמה ולא אומרת לך מילה פוגעת, אתה היית שומע את זה ממישהו, לא משנה, אתה היום היית אמור לקבל. אם חשבת שבמקרה הבעל שלך דיבר אלייך לא יפה, תדעי לך אישה יקרה, זו בדיוק מצוות מחיית עמלק. עמלק מה עשה? קירר את האמבטיה. עם ישראל יצאו ממצרים, כולם חיים בניסים ונפלאות, זה אלי וענווהו. מלמד שראתה שפחה על הים שלא ראה יחזקאל בן בוזי במעשה מרכבה. מלומד בניסים, עם ישראל באורות. בא עמלק יוצא איתם למלחמה, אשר קרחה בדרך, זה במקרה כל מה שראיתם. אשר קרחה בדרך,
כל מה שראית עד היום זה במקרה, והוא ראיה שאני בא להילחם איתך. במקרה הייתה גאות ושפל בקריאת ים סוף. במקרה היה 10 מכות, במקרה. אומר לך המלאק, תדע לך מה שקרה איתך זה מקרה. במקרה הבן שלך למד ונהיה מיליונר, במקרה הבן שלך חס ושלום נהיה חולה, במקרה אתה בריא, במקרה עברית, במקרה מצאו תרופה למחלת הסרטן. מתחנן אלינו הקדוש ברוך הוא ואומר, תמחה את זכר המלאק מתחת השמיים, לא תשכח. אין מקרה אחים יקרים. אין מקרה. התמונה שאתם רואים אותי עכשיו, לפעמים הכיפה שלי כאן, ולפעמים הכיפה שלי כאן. לפעמים העניבה שלי מסודרת, ולפעמים העניבה לא מסודרת. לפעמים הזקן פרוע, לפעמים אני רק רואה את זה אחרי זה שמראים לי תמונה, ולפעמים הזקן מסודר. אם אתם חושבים שבמקרה הזקן שלי פרוע או מסודר, אתם טועים. בראש השנה נגזר שהכיפה שלי בשיעור תעמוד כך או תעמוד כך. את התמונה שאתם כרגע רואים מול העיניים שלכם, זה לא בגלל שהחלטתם לבוא לפה אתם רואים את התמונה הזו. בראש השנה נגזר שעכשיו אתם תראו את התמונה הזו. הקדוש ברוך הוא מסית את הבן אדם להגיע לאן שהוא נגזר עליו שהוא יגיע. אני אתן לכם דוגמה. יהודי החליט עכשיו להפתיע את אשתו, לקחת אותה לטיול. מתקשר לסוכן נסיעות, יש לך איזה כרטיס זול, משהו כשאני אפתיע את אשתי, אבל שלא עולה לי יקר, אמר לו, יש לי מבצע עכשיו קפריסין, משהו בזה, קנה כרטיסים לקפריסין. מגיע עם אשתו לקפריסין, אומרת לו, אשתו, איזה מזל שהפתעת אותי. אם לא עכשיו היינו בבני ברק. הקדוש ברוך הוא שומע אותם וצוחק. הוא חושב שהוא החליט לנסוע לקפריסין, בגלל שהכרטיסים היו זולים. הוא לא מבין שבראש השנה נגזר עליו, ירצה או לא ירצה, ביום שני בשבוע אתה תהיה בקפריסין חבוב. רק הקדוש ברוך הוא לא רצה לקחת אותך על כנפי נשרים לעשות ניסים, אז הוא הכניס לך ג'וק להפתיע את אשתך, והכניס במחשבה של הסוכן נסיעות שקפריסין זה הכי זול, והנה הגעת לאן שהקדוש ברוך הוא גזר שתגיע. זה לא אתה החלטת לקחת אשתך לחופשה. זה לא אתה. זה גם לא היא. זה בורא עולם בכבודו בעצמו. כשאת החלטת לקנות היום גבינה 5%, ובטעות קנית גבינה 9%, הגבינה הזו משמינה. גברת, בראש השנה כתוב לך שתאכלי היום 9%. תאכלי, תגידי תודה רבה לבורא עולם. אבל אני אשמין! מי מחליט אם תשמיני או לא תשמיני? מי מחליט? נגעתי בנקודה רגישה. מה? אז אני יכולה לאכול עוגות וזה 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 ואני לא אשמין? לא, את זה הקדוש ברוך הוא לא יכול לעשות. זה קשה לו. בוא נבדוק, נרים לו טלפון, נבדוק אם הוא יכול עכשיו. גברת, גבינה 5%, 9%, משמינים, לא משמינים, רק בורא עולם. תאכלי כל היום 30%, נשתבח שמו לעד, תהי בריאה ככה. אחד אכל כל החיים שלו גבינה 1%, כבר עדיף למות, הוא אומר, מה זה? אין טעם לחיים. אוכל גבינה 1%, בסוף עקץ אותו נחש, מסכן, אני מכיר אחד כזה. ספורטאי, רץ, אוכל גבינה 5% עם פרחיות כל הזמן אורז, וחסה, מלפפונים, ועושה ריצה, מסכן, רץ פה באמצע הריצת פח, נתן לו איזה נחש עקיצה, השתבח שמו לעד, בגלל שהוא היה באנדרנלין גבוה, הדם שלו זרע מהר, ההרס עבר לו בכל אדם, השתבח שמו לעד, התגדל והתקדש מרבה. מה אתה חושב? הקדוש ברוך הוא ציווה לך לשמור על הבריאות, זה כן. כן? הקדוש ברוך הוא אמר לך לשמור על הבריאות. אבל אם אתה חושב, לרגע, שאתה יכול משהו בחיים שלך לעשות עם הבריאות שלך, אתה טועה. הקדוש ברוך הוא מחליט אם יהיה לך קולסטרול בדם או לא יהיה לך קולסטרול בדם. אתה מצווה לשמור על הבריאות. מי שלא מאמין למה שאני אומר, יבואו לך אחרי השיעור, אני אעשה לו שיעור מחדש. זה 13 עיקרים של אמונה, ריבונו של עולם. מה זה אין עוד בלבדו? שומנים שבדם זה בורא עולם או לא בורא עולם? זה לא נגזר על הבן אדם, קולסטרול? לחץ דם לא נגזר על הבן אדם? חס ושלום כל המחלות לא נגזרו על בן אדם? במקרה קיבלת לחץ דם? יהודי יקר, גם אם היית אוכל פטרוזיליה וחסה כל החיים שלך, ביום הזה שנגזר עליך לקבל את הלחץ דם, היית מקבל לחץ דם, תרצה או לא תרצה עם כל הפרופסורים שבעולם.
סיפר לי יהודי, סבתא שלו, הייתה במצב קשה בבית חולים. הזעיקו מומחים לטפל בה. המומחים נתקעו במעלית. תקעו במעלית, הזמינו מכבי אש, רק אחרי שעה יצאו, הלכה בינתיים לבית עולמה. והם אומרים, הילדים שלה אומרים, אם הם לא היו נתקעים במעלית. הם לא מבינים שמלאך המוות יושב ומנגן לו על גיטרה. ואומר, תראה, הם משחקים, נתקעים במעלית. הם לא יודעים, נגמר. הגיע הזמן של הגברת ללכת לבית דין של מעלה. יבואו 1000 רופאים עכשיו. נתקעו במעלית. מה אתם חושבים? שאם מלאך המוות, אם לא נתקעים במעלית, מלאך המוות אומר, טוב, אוקיי, אני לא יכול לעשות כלום, אני הולך הביתה? זה שליח של בורא עולם. אתה יכול לעשות דבר אחד, תחזור בתשובה באותו רגע, מלאך המוות אומר, אני לא יכול להסתכל. יש רק דבר אחד שאתה יכול לשנות בחיים שלך. רק דבר אחד. סליחה, רק על ידי דבר אחד. בדבר הזה קוראים לו תשובה, תפילה וצדקה. לך תשכנע את המשלח, בורא עולם, שישנה לך את הדברים שמפריעים לך בחיים. אבל מה שקרה לך, יהודי יקר, מה שקרה לך בחיים, זה רק ממנו. יש על מה להתעצבן? יש על מה להתעצבן? יש מתנה יותר גדולה מזאת, רבותיי היקרים? מה? האישה, זה לא את, זה בורא עולם. אחד אמר לי, רגע, אני בא הבית, רואה את הבית נקי, אני אמור להגיד לאשתי שזה בורא עולם? אמרתי לו, לא, אתה אמור להגיד לך, זה את. זה כבר מצווה. ישתה לך אוכל טוב, והיא מחכה שתגיד לה מחמאה, תגיד לה, לא, זה בראש השנה נגזר שיהיה היום אוכל טוב. לא. בראש השנה נגזר שתהיה שליחה כל כך טובה כמו אשתך, שתביא לך אוכל טוב. אבל אם אשתך שרפה לך את השקשוקה, יהודה, ואתה אומר, ריבונו של עולם, למה היא כל הזמן שוכחת את השקשוקה על האש? תקשיב יהודה היקר, גם אם היית מביא את השפים ממלון הילטון, ממלון פנורמה, אני יודע, מכל המלונות בעולם, את השפים הכי טובים בעולם, להכין לך שקשוקה, אתה היום היית אוכל שקשוקה שרופה. היום, גברת, הביצים שלך אמורים להישרף, לא יעזור כלום. אם את כועסת, למה שכחתי? גם אם היית שמה 8 שעונים מעוררים שיגידו לך לא לשרוף את הביצים, היום הביצים היו אמורים להישרף. אין לך שום אפשרות לשנות את גזירת הבורא יתברך. תפילה? אז לפני שאני מבשל את הביצים, ספר תהילים, ריבונו של עולם, יהי רצון מלפניך שהביצים לא יישרפו. זה הדרך היחידה שהביצים לא יישרפו. אבל אם נשרפו כבר הביצים, אם שכחו לשים לך מלח באוכל ואתה כועס, אתם כבר יודעים לבד את התשובה. תביא את כל חברת מלח, שתשים לך מלח, הם לא מצליחים לשים לך מלח. היום אתה אוכל בלי מלח, נשמה. לא יעזור לך כלום. לא יעזור לך כלום. היום אתה אוכל בלי מלח. ואם אתה כועס על זה שהאוכל שלך בלי מלח, אתה לא יודע שאבא שבשמיים. תאמינו לי, ריבונו שלם בא לי לנשק אותו. באמת בא לי לנשק אותו. תראה, הבן אדם קיבל אוכל בלי מלח. הוא יכול לקבל משהו קצת יותר קשה. אתם מכירים את זה שאשתך שוכחת, לא אשתך, סליחה, אני כל פעם מאשים את האישה. מישהו שכח את הדלת של המטבח פתוחה, ואתה מתכופף ומרים את הראש לשפיץ ככה טרח. השתבח שמו לעד. מי יודע, אולי היית צריך לקבל את השפיץ הזה לראש היום. והקדוש ברוך הוא עשה לך המתקת דין. אמר, נשמה טהורה שלי, אתה כזה ילד טוב, כזה חייכן, עזוב, נוותר לך, ניתן לך את זה מלח, בלי אוכל בלי מלח. אז הוא לא עדיף אוכל בלי מלח? אז פעם באה שאשתך מכינה אוכל בלי מלח, ריקוד סביב השולחן. טוב להודות לשם, טוב להודות. להתחיל לשיר על האוכל בלי מלח. ולאדם נהיה לו פנצ'ר מקלל. אדם שקיבל דוח ומקלל את השוטר? אתם כבר יודעים מה שלי להגיד. נראה לי שכבר הכל ברור. אם אתה מקלל את השוטר, יהודי יקר, אתה חבר מאוד מאוד טוב של עמלק. אתה ממש בקשרי ידידות איתו. נראה לך ששוטר, תקשיבו טוב. אני אומר לכם דבר מאוד מאוד, אני רואה אתכם עכשיו, אני רואה כל אחד ואחד מכם. יכול להיות שיש פה מישהו שאני לא רואה אותו עכשיו. כן? אתה חושב שמה שהעין שלך רואה זה מה שהמוח שלך רואה? אם הקדוש ברוך הוא יחליט שאתה לא תראה משהו, אתה לא תראה אותו. לפעמים אני מחפש את הטלפון. איפה הטלפון? מי נגע לי בטלפון? איפה הטלפון? כמובן, למי אתה קורא? אני קורא לאשתי. רק היא יודעת למצוא את הדברים שלי.
את ראית הטלפון? הוא מונח לי פה. פה לידי ככה. אני לא רואה אותו. לא רואה את הטלפון. יש לי עיניים, יש לי מוח, אני לא רואה טלפון. אני לא רואה טלפון כי הקדוש ברוך הוא החליט, עם כל העיניים שלך, עם כל המשקפיים שלך, את הטלפון אתה לא תראה. אתה לא תראה את הטלפון. אם השוטר עמד וראה אותך עכשיו בלי חגורה, זה בורא עולם בכבודו ובעצמו נתן לו עיניים ולראות אותך וגם להתעקש, לא לוותר לך, לא להמיר לך את זה בעזרה, לתת לך 750 שקל דוח. אין מצב בעולם ששוטר יכול לתת דוח לבן אדם בלי שבראש השנה הקדוש ברוך הוא גזר דוח ותגיד תודה רבה על הדוח, כי יכול להיות שזה עשה לך חס ושלום, ביטל לך שפעת 3 ימים במיטה. במקום שתגיד תודה רבה לשוטר, תגיד לו נשמה טהורה שלי, איך השם שלך נוצא לך מי שברך בשבת? אני באמת רוצה להתפלל לך, אומר לו למה? כי ביטלת לי עכשיו שפעת 3 ימים, 750 שקל כפרה עליך ועליי. כפרה עליך. אני שואל אתכם רבותיי יקרים, יש לכם איזה הווה אמינא לומר שמי שוטר יכול לתת דוח לבן אדם בלי שבורא עולם י' כ' ו' כ' בורא עולם בכבודו ובעצמו אומר שוטרי, חמודי, ההוא עם הזקן, עליו. וגם אם השוטר חולם לרגע, הקדוש ברוך הוא מסיט לו את הראש, עושה לו ככה. זה. עליו. ואתה במקום שתגיד, וואלה, איזה שוטר? עושה ציווי הבורא יתברך דלוקס. מהדר במצוות. אני אגיד לכם עוד סוד. אם אתה תסתכל על השוטר ותסתכל, תעשה י' כ' ו' כ' על המצח שלו. זה עובד. 100% עובד. לא רק שלא יכתוב, הוא ייתן לך מכתב להורים להגיד שאת ילדה הכי טובה בכיתה. אני אומר לך, הי' כ' ו' כ' על המצח שלו משנה לו... אני ראיתי את זה בעיניים, לא רוצה לספר לכם יותר מדי, אני לא עבריין תנועה חס ושלום. אבל מפעם אחת קרה לי את זה, שוטר זה. אומר לי, הוא... ראה איך הם קוראים לך בכביש, לפי השם של האוטו שלך, כאילו קוראים לך ככה. עצור בצד, עצור בצד. איך אתה לא עושה? אני הייתי צריך להגיע לשיעור, ושמתי לב, שמעתי שיעור דברי תורה, במקום לעמוד בנתיב השמאלי, עמדתי בנתיב הימני, לא שמתי לב. לפעמים אסור לשמוע שיעור תורה יותר מדי בעיון. אני לא שם לב, אני מרוכז מה שהוא אומר, ואני רואה, ואז הבנתי שצריך לפנות שמאלה, ואיפן כה וכה, גם ככה דרך אגב. אני מסתכל לראות שזה, פניתי, בעוונות, מחילה, אני עשיתי טעות, אל תלמדו מזה, זה טעות מוחלטת. פונה שמאלה. עצור בצד. בסוף הוא עמד לידי, לא ראיתי אותו. עיניים להם ולא יראו. הוא עמד מצידי כאן, עמד לידי, אני מסתכל פה, שם לא רואה אותו. פונה שמאלה, עצור בצד, עצור בצד. ראה אותי, ועכשיו הוא יצא לי בעצבים, נראה לי הוא רב עם אשתו לפני כן, לא יודע מה קרה לו, הוריד את כל העצבים עליי. אני ככה הוא התחיל את השיחה. רישיונות בבקשה. טוב, בבקשה, תלו בבקשה. אתה יודע שעכשיו אני נותן לך דוח, אני לוקח את הרישיון, אני לוקח את הרכב שלך, ואמר לי, חודש ימים אני שם אותו במעצר, את האוטו במעצר, ואתה תשלם על ההחסנה של האוטו, השתבח שמו, ואני רק מסתכל עליו, י' כ' ו' כ'. זה לא שוטר, זה בורא עולם. זה לא שוטר, זה לא בורא עולם. אז הוא אומר לי, לאן אתה ממהר, אדוני? אני מבקש סליחה, אני ממהר לשיעור. אתה צודק, אני עשיתי טעות, אני מבקש סליחה, אני ממהר לשיעור. כאילו באותו רגע, ראיתם פעם בן אדם עצבני, פתאום נהיה כאילו בן אדם אחר. תן לי את הרישיונות, סע לשלום. ככה, ממעצר, בלגן, בצוהר, אני עוד מעט שהוצאה להורג, אני יודע מה קרה לו זה. פתאום ירד לכיוון, קח את הרישיונות, סע בשלום. טוב שלא ליווה אותי בשייריה עד לשיעור. אין לי ספק מה שאני אומר לכם עכשיו, לא בבא ולא ניסים. י' כ' ו' כ', אין שוטר, אין כלום, בורא עולם בכבודו ובעצמו. המוח שלו נהיה ג'לי פתאום. ז'יט! פתאום הוא... על הבעל זה... אני הייתי מציע לבעל לשים לו סטיקר על המצח, כי זה יהיה קבוע יותר. י' כ' ו' כ'. אני הצעתי לאחד על הכיסוי ראש של אשתו, אחד שהיה רב עם אשתו, תשים לו י' כ' ו' כ' על הכיסוי ראש. תגידי, בא ליצור, פתאום, אתה יכול בבקשה להעביר לי את המלח? הכל נהיה רגוע. אחים יקרים, נותן לכם כלי עולמי. באמונה. כשאני מדבר על י' כ' ו' כ', מה זה י' כ' ו' כ'? מה זה י' כ' ו' כ'? זה אתה פתאום הופך את הבן אדם שעומד מולך לשליח, לכלום, לגורניש. זה לא חס ושלום שאני מזלזל באדם. אם מישהו פוגע בך, אם מישהו עכשיו על הכביש, חס ושלום מתחיל לסטות, אתה רואה משאית מתחילה לרקוד על הכביש,
תפנה למשלח של המשאית. מי שמרים משאיות ומפיל משאיות זה בורא עולם, י' כ' ו' כ', ואתה יודע שהמשאית הזו, היא לא יכולה לעשות לך כלום אם לא בורא עולם בכבודו ובעצמו החליט. אתה רוצה לשנות לו את ההחלטה, תפנה למקור. תפנה למקור. רבותיי היקרים, אני רוצה לסכם בבקשה את החלק הזה. אני אתן לכם שיעורי בית. שיעורי בית, יהודה. אתם רוצים, אני בטוח מתאר לעצמי שכל אחד ואחד מכם רוצה להגיע למדרגה שהוא רואה את הקדוש ברוך הוא בכל רגע בחיים שלו. לא דיברתי על גאווה. אני רק אגיד לכם מילה על גאווה. אם הגברת באה עכשיו ומרצה לכולם, איזה כיסוי ראש קניתי, איזה בגד, לא תמצאו כזה דבר. אצלכם בבני ברק אין דברים כאלה. אומר הקדוש ברוך הוא, היא חושבת שהיא מצאת הבגד. היא לא מבינה שבראש השנה אני גזרתי עליה שהיום היא תשים כזה כיסוי ראש. אם היא חושבת שיש לה איזשהו שמץ של הצלחה, שמץ של שותפות בהצלחה הזו, היא פשוט לא מבינה שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. אם אתם חושבים שאני עכשיו מדבר אליכם, רבותיי היקרים, אומר הגאון מווילנה, גם כשאתה מדבר דברי תורה, כל מה שאנחנו יכולים לעשות בחיים זה רק לרצות. עכשיו הקדוש ברוך הוא מרחם עליי ונותן לי לדבר. נגזר בבורא עולם, גזר עליי כשאני נולדתי, לפני שנולדתי, לפני שאתם נולדתם. נגזר עלינו, רבותיי היקרים, איזה חוכמה תהיה לנו השנה, כמה כסף יהיה לנו השנה, כמה בריאות יהיה לנו השנה, איזה גובה. אחד הלך לחדר כושר, אומר, ראית? 2 בחדר כושר, תראה איזה שרירים. הקדוש ברוך הוא שומע אותו וצוחק. אני גזרתי עליו שיהיה לו שרירים, הוא חושב שזה בגלל החדר כושר. אתם שומעים מה אני אומר לכם? לא בגלל החדר כושר נהיה לו שרירים. בגלל שבורא עולם החליט שיהיה לו שרירים. אבל מה, הקדוש ברוך הוא לא רוצה לנפח לו את השרירים לבד. לא מגיע לו. אז בוא, תתחיל לעבוד בשביל שיהיה לך שרירים. אבל אם הקדוש ברוך הוא רוצה, יהודה, אתה מחר קם ככה, כמו שמשון הגיבור. מה יש שרירים בלי חדר כושר? מה אתה חושב, שקדוש ברוך הוא צריך חדר כושר לנפח את השרירים? לא. אם אתה רוצה להיות חכם, מה אתה צריך לקחת ויטמינים נראה לך? לא, הקדוש ברוך הוא יזרוק לך חוכמה, תרצה או לא תרצה, הוא זורק לך את החוכמה לתוך הראש ואתה ממשיך הלאה. אין מקרה בעולם, אין בלי כוונה. מה שיעורי בית, רבותיי היקרים? שיעורי בית זה אומר ככה. אתם יוצאים מבית המדרש, יוצאים אחרי השיעור, יוצאים. אתה רואה תמונה, אתה מניע את האוטו מניע, זה בגלל שיש סטארטר, מצבר, או בגלל שבורא עולם החליט שהאוטו מניע? רק בורא עולם. יהיה לך 200 מצברים. אם יהיה לך פה חללית של נאסא עם מצבר מפה ועד סוף בני ברק, ואתה תנסה עם כל המדענים של נאסא לפענח איך להדליק את האוטו, אם בורא עולם אומר האוטו הזה לא ידלק, הוא לא ידלק. ואתה יכול גם שלא יהיה לך מצבר ולא יהיה לך כלום, אתה תניע ויהיה לך רעש. והאוטו ייסע. כי בורא עולם מחליט, הוא גוזר אם תיסע או לא תיסע. כשאתה מגיע הביתה, אתה פותח את הדלת, ואשתך עם חיוך. אז תדע לך שבראש השנה נגזר עליך שתקבל היום חיוך. תגיד לה תודה רבה שאת מחייכת. אבל קיבלת בונבוניירה מבורא עולם. ואם אין חיוך, זה לא קשור אליה בכלל. בורא עולם, כשבאת לעולם, כתב יהודה המתוק, ביום כ"ב באדר א', יגיע הביתה ויקבל מחוות. לא צריך להגזים. חס ושלום. זה כואב, אבל מי הביא לך את הכאב? אל תשכח אף פעם, בורא עולם, אבא שלך. כמה אני אוהב אותך, יהודה? הקדוש ברוך הוא אוהב אותך מיליארדים יותר. אז אם קיבלת גערה, אז אם בעלך קצת דיבר אלייך לא בכבוד, תסתכלי לאבא. תגידי לו תודה רבה שרק זה העונש. תודה רבה שרק, אם הילדים שלך עושים לך בלגן בבית, תודה רבה שרק זה העונש. אל תתבכיין. מי הוא מאמין? אם כעסנו השבוע, אל תגידו שאתם מאמינים. תגידו שאתם בדרך להאמין. זה כן, בסדר, אני גם בדרך. אני גם איתכם, אני עדיין לא מאמין. איפה אני? רחוק. יהודי מאמין לעולם לא כועס. יהודי מאמין לעולם לא עצוב. לעולם. אין כזה דבר. שמח מהבוקר,
שמש, גשם, עננים, חם, קר. נכון שכמה ימים חם? מה אתה אומר? אם הייתי גר בשוויץ, איזה מזג אוויר היה עכשיו. אדוני, תקשיב טוב. גם אם היית נוסע לשוויץ, החום הזה היה רודף אחריך. ברחוב שאתה היית גר היה לך חם, כי עליך נגזר שיהיה חם נשמה. אתה לא יכול לברוח ממה שהקדוש ברוך הוא גזר עליך. אתה יכול להתפלל שלא יהיה לך חם. כי אתה יודע שאם חם עכשיו, נגיד 30 מעלות בארץ ישראל, לפני שהקדוש ברוך הוא מגביר את הווליום של ה-30 מעלות, הוא בודק. ליהודה מגיע שיהיה חם? מגיע. שלמה מגיע שיהיה חם? מגיע. שמחה מגיע שיהיה חם? מגיע. והוא בודק כולם, כל המיליוני אנשים, כל אחד ואחד, הקדוש ברוך הוא בודק בתיק האישי שלו. מגיע לו שיהיה לו חם או לא מגיע לו שיהיה לו חם? פתאום הוא מוצא מישהו שלא מגיע לו שיהיה חם. לא מגיע לו להזיע היום. מה יעשה הקדוש ברוך הוא? יביא חום עכשיו? מה הוא מסדר לו? מזגן. אז הוא מסדר לו טיול באוטובוס, או טיול באיזה. בדיוק היום הוא צריך להיות באיזה מוזיאון, אני יודע באיזה ישיבה. קם בבוקר, נכנס לישיבה, יוצא בלילה, כולם אומרים לו איזה חם, הוא אומר, מה אתה מדבר? הוא לא יודע בכלל שהיה חם. כי הצדיק הזה שהיה במזגן לא הגיע לו חום היום. אז אם חם לך, אל תתלונן מותק. תבדוק עם בורא עולם למה מגיע לך חום. אתה לא רוצה שיהיה לך חם? אל תקנה מזגן, תחזור בתשובה. ואז לא יהיה מגיע לך שחום, ואז גם תהיה בבית בסאונה, יהיה לך נעים. אחים יקרים, אנחנו עומדים בחודש אדר, שנת תשע"ו. השטח הזה, אנחנו חייבים לקנות אותו. אין פה מקום, אנחנו חייבים להגדיל תורתו של בורא עולם בעולם. חסרים לנו עוד 100 מטרים. מכרנו כבר 300 מטר. 300 מטר נמכר. 100 שקל לחודש, הוראת קבע. 100 שקל לחודש, ואתה שותף לנצח נצחים, לא ייגאל ולא יימכר. 200 שקל אתה מקבל חצי מטר על מטר. 400 שקל לחודש אתה מקבל מטר על מטר בקרקע לנצח נצחים שלך. ואני ערב לזה שהשטח הזה לא ייגאל ולא יימכר. עוד 200 שנה בגן עדן יוציאו אותך ממקום למקום ויגידו עוד פעם לומדים תורה לשטח שלך. במקום הזה יושבים כל האברכים, 85 אברכים. לומדים תורה, כולל בוקר, כולל אחר הצהריים וגם בלילה. המקום הזה פתוח מנצח חמה ועד 12 בלילה. 24 שעות הוא פתוח למי שרוצה ללמוד. רק המקום הזה יקרא על שמו של מרן רבנו עובדיה יוסף. האם לא מגיע לקדוש ברוך הוא שנפיץ את האמונה הזו שדיברנו היום בכל העולם? לא מגיע לקדוש ברוך הוא שהאור הזה יפץ בכל העולם כולו? אור האהבה, אור השמחה, אור האמונה, אור הביטחון? מגיע לקדוש ברוך הוא שנפיץ את האור הזה. בואו תהיו שותפים איתנו. 100 שקל לחודש זה שלך לנצח נצחים. כפול 36 חודשים. 100 שקל לחודש ל-36 חודשים, ויש לך אמה על אמה בקרקע. ומי שתורם 400 שקל לחודש, ל-36 חודשים, יש לו מטר על מטר לנצח נצחים. זו עסקה שאני הייתי קונה אותה. אני בפנים גם. זה לכם אפשרות להיות שותפים שלי. כל מה שיעשו פה, יהיה שלכם לנצח נצחים. ברוכים תהיו להשם, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.